טוב, חברים, שלום לכולם, כאן רועי ראובן, מנכ"ל משותף במכללת פסגות. אני מדי תקופה אני אתחיל להעלות שיעורים מיוחדים לאתר היוטיוב והפייסבוק של המכללה על כל מיני אסטרטגיות מסחר מתקדמות, אסטרטגיות מסחר התחלתיות וכל מה שקשור לעולם ההשקעות בשוק ההון בארץ ובעולם. קצת רציתי שתכירו קודם כל מי זאת מכללת פסגות, ולאחר מכן אני אכניס אתכם לתחילת שיעור שרציתי להעביר לכם. זה האתר שלנו פסגות.org, זה האתר הראשי שלנו, שכאן אתם יכולים כמובן להתעניין מדי תקופה, לדעת איזה רשימת קורסים יש לנו. אתם יכולים כאן ללחוץ על רשימת הקורסים המלאה. המכללה מתמחה בקורסים שיעבירו אותך מבן אדם שהוא חסר ידע עד לרמת מקצוענות בכל מה שקשור לניהול תיק השקעות באופן עצמאי. מסלול מתקדם, קורס קואוצ'ינג, אופציות, כל אחד כמובן ורמתו. יש לכם כאן את כל ההסברים מא' עד ת' על כל מבנה של קורס וקורס. בנוסף, הייתי מציע לכם במדי יום ראשון ורביעי, אנחנו כמובן גם מעלים את הסרטונים האלה של המנכ״ל השני שהוא משותף אליי, יניב ארביב, שמפרסם בימי ראשון ורביעי סקירות שוק מקצועיות בסרטון וידאו. ובנוסף, בימי ראשון יש את הסקירה של חזי ואת הסקירה של שי, של סקירות, יותר סקירות מקרו וכלכליות. כמו שאתם רואים כאן, אנחנו מפרסמים אותה אחת לשבוע בימי ראשון. סקירה מלאה בדיוק, כיוון השווקים, אפיקים מסוימים, אגרות חוב, תשואות קיימות כרגע בשוק, שזה מאוד מאוד מעניין ומעשיר את הידע. לא מזיק להעמיק את הידע ולקרוא, זה מתעדכן אחת לשבוע ביום ראשון, הסקירות של שי וחזי. בנוסף כמובן הספר שכתבנו לאן נעלמו 300%, שזה ספר שמאוד מאוד עוזר בכל הקטע הפרקטי של המסחר. 300 עמודים שכולם אסטרטגיות למטח, לסחורות, למניות, שממש יכולות להתחיל להכניס אתכם באופן ממש מעשי לתחום עולם ההשקעות. זה לא ספר שהוא תיאורטי, אלא ממש ספר עם גרפים ואסטרטגיות מובנות לתהליך קבלת ההחלטות. זה הסרטון הראשון שרציתי לעניין אתכם כרגע, וזה האתר הראשון שלנו. ובנוסף גם רציתי להראות לכם את אתר פסגות לייב, שזה האתר השני שלנו, ששם זה אתר שהוא הרבה יותר מקצועי וממש נכנס יותר לעומק של הדברים. באתר פסגות לייב מדי יום ראשון יש לנו פה סקירת בוקר שאנחנו מפרסמים. הסקירה ביום ראשון היא הסקירה השבועית שאנחנו פה מעלים, עם מלל הרבה יותר מעמיקה ממה שאנחנו מפרסמים באתר הרגיל. כמובן שהאתר הזה זה אתר של רק של הסטודנטים שלנו ולבוגרים ולמנויים. מדי בוקר יש כאן סקירת בוקר, מדי בוקר ב-10 בבוקר, מה קורה באירופה, ארצות הברית והערכת כיוון דולר, שקל והשוק הישראלי. אנחנו כמובן נותנים ממניות מומלצות ואיתותי מטח וסחורות על כל מה שזז. אנחנו פתוחים לכל האפיקים, אנחנו נותנים כאן איתותים שמגיעים ישירות לתוך הפלאפון האישי שלכם, ובנוסף אנחנו גם שולחים את זה דרך מייל. בנוסף יש לנו כאן לוז שבועי וחדר מסחר, כניסה לחדר מסחר, שבחדר המסחר הזה אנחנו עורכים מדי יום שיעורים שהם אונליין ביחד עם צוות האנליסטים הבכירים של המכללה, שמתחילים פשוט לשחוק איתכם ולבצע איתכם עסקאות בזמן אמת על התיק האישי שלכם, שאתם כמובן יכולים להזרים את הפקודות ישירות לחשבון הבנק או הבית השקעות שבו אתם נמצאים, שזה אתר שהוא מאוד מאוד מקיף. מי שכמובן רוצה פרטים נוספים על כל הדברים האלה ולנסות להתחבר לעולם הזה, אתם יכולים להשאיר פנייה או באתר הזה שנקרא פסגות לייב, או כאן ברובליקה הזאת שנקראת צור קשר, ואנחנו נשמח לתת לכם פרטים נוספים. בימים הקרובים, או יותר נכון שבוע הבא, אני אתן לכם כבר שיעור ראשון מתוך סדרת שיעורים שאני יעניק, שזה שיעורים כיצד אני בתור משקיע פרטי יכול להיכנס בכלל לעולם הזה שנקרא עולם ההשקעות ללא ידע מוקדם. אני אתן לכם שיעור על ההבדל בין ניתוח כלכלי לניתוח טכני, איך בכלל אני יכול לסחור בבורסה ללא הון עצמי גבוה,
וכיצד אני מגדיל את ההכנסות, את ההכנסה הפנויה שלי. אני אתן לכם כמה אסטרטגיות ראשוניות כדי שבכלל תבינו איך העולם הזה עובד, אבל כמובן זה השיעור הראשון שקצת רציתי לחשוף אתכם למכללת פסגות שכיום מונה 3 סניפים. שיהיה לכם המון המון בהצלחה, להתראות.